אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד שיעור באלקטרוניקה. שמי יקיר ואני מורה לאלקטרוניקה בבית הספר הרב תחומי בחדרה. אנחנו בעצם מדברים היום על פתרון מעגלים בזרם חילופין. השיעור היום נועד לתלמידים שניגשים לשאלון 815381 במגמת הנדסת אלקטרוניקה ומחשבים. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר על מעגל RC טורי, מעגל RL טורי, ובסוף נראה סיכום של שניהם ביחד RLC טורי. אז נתחיל מהמעגל הראשון. במעגל הראשון אנחנו רואים מעגל RC, יש לנו נגד שידוע לנו ערכו, 1.2 קילו אום, ועוד קבל שכרגע ערכו לא ידוע, יכול להיות שנצטרך לחשב אותו בהמשך. בנוסף יש לנו פה שני מכשירי מדידה. על הנגד מופיע לנו רב מודד או מד מתח או וולט מטר, אתם מכירים את כל השמות האלה. ויש לנו עוד משקף תנודות שממש מציג לי את האות שנמצא על הקבל, את אות המתח. בואו נראה מה עוד אנחנו יודעים להגיד. יש לנו פה את התמונה שמציגה את האות שעל הקבל. אנחנו רואים פה גם את עוצמת המתח מבחינת וולט פיק טו פיק, כמה סך הכל מהמינימום למקסימום. וכמובן גם נתנו לנו את ה-time div, כלומר אם אני יודע כמה שווה כל משבצת לאורך הזמן, ואני יודע כמה זמן תופס כל המחזור, או כמה משבצות תופס כל המחזור, אז אני יכול לדעת גם מה זמן המחזור, אם אני אדרש למצוא. אוקיי, אז בואו נתחיל. שואלים אותנו, חשב את הזרם היעיל הזורם במעגל. אז קודם כל בואו נזכר, אם אני מנסה למצוא זרם במעגל טורי, אז אני יכול למצוא אותו על כל רכיב שהוא, וזה יהיה אותו זרם על כל המעגל. אז אם אני חוזר למעגל, בואו נראה איפה יש לנו הכי הרבה נתונים. אז הכי הרבה נתונים מופיעים לנו באמת על הנגד. יש לנו התנגדות, יש לנו את המתח של 6 וולט, וחשוב אולי לציין פה שהשישה וולט האלה, זה בעצם המתח היעיל. כי הרב מודד שלנו לא יודע לתת לנו מתח רגעי לעומת סקופ שממש מראה לי בכל רגע נתון מה קורה, אלא אני מקבל את המתח היעיל שהוא 6 וולט. אז אם יש לי את המתח היעיל של הנגד ויש לי את התנגדות הנגד, אנחנו יכולים למצוא מן הסתם את הזרם היעיל על הנגד, שזה יהיה הזרם על כל המעגל. אז בואו נחשב. בסעיף א', אנחנו מחפשים את הזרם היעיל. אני יכול לקחת את מתח הנגד, לחלק להתנגדות הנגד, כלומר 6 וולט לחלק ל-1.2 קילו, סך הכל קיבלנו זרם במעגל של 5 מיליאמפר. אז הנה מצאנו את הזרם היעיל במעגל. נחזור לשאלה בסעיף ב', היעזר באיור ב', איור ב' זה בעצם מה שאנחנו רואים פה התמונה של משקף התנודות, ואנחנו צריכים למצוא את תדר מקור המתח. עכשיו כמובן שאנחנו לא יכולים למצוא באופן ישיר את התדר מהתצוגה של הסקופ, אלא הסקופ או המשקף תנודות מראה לנו את המתח ביחס לזמן, אבל אנחנו כן יודעים שיש קשר בין זמן המחזור לבין תדירות המעגל, או תדירות מקור המתח. אז כמו שאמרנו קודם, אם אני יודע שמחזור אחד, בואו נסתכל רגע בתמונה, אני רואה שמחזור אחד, אני אפילו אסמן אותו, כל המחזור הזה אורך סך הכל 5 משבצות לאורך הזמן, וכל משבצת הרי 5 מיליסקנד, אז אנחנו יכולים להגיד בסעיף ב', שזמן המחזור של האות הוא 5 משבצות כפול 5 מיליסקנד, כלומר זמן המחזור שלי הוא 25 מיליסקנד. עכשיו, מה ששאלו אותנו למצוא את התדירות של המקור, אנחנו יודעים שהתדירות זה היחס של 1 חלקי זמן המחזור, כלומר 1 לחלק ל-25 מילי, סך הכל קיבלנו תדירות של 40 הרץ. אז הנה סיימנו סעיף ב', סעיף די פשוט, חישוב שאתם מכירים ממש טוב. סעיף ג', היעזר באיור ב' וחשב את ערכו של הקבל. עכשיו אם אני רוצה למצוא את הקבל, מה אני צריך לעשות בעצם? אנחנו יודעים שיש איזשהו קשר בין קיבול הקבל לבין התדירות של המעגל ולבין ההיגב של אותו קבל. הרי הקבל שלנו אין לו התנגדות קבועה, ההתנגדות שלו תלויה בתדר האות, בתדר האות הכניסה. אז בואו נזכר איך זה עובד. בסעיף ג' אנחנו יודעים שהגב הקבל זה שווה ל-1 חלקי 2 פאי אף סי, או אתם מכירים את זה כ-1 חלקי אומגה סי, הרי אומגה זה 2 פאי אף. אז בואו נראה אם אנחנו יודעים פה את הכל. את ה-F אנחנו יודעים, חישבנו אותו הוא 40 הרץ. את ה-C אנחנו רוצים בעצם לחפש, זה הנעלם שלנו. XC הוא עדיין משהו שהוא חסר לנו, כלומר רק אחרי שנמצא אותו נוכל לעשות פה שינוי נושא נוסחה ולמצוא. אז אני רגע מוחק את זה, אני יודע שאני חסר לי פה שלב אחד. אז עכשיו בוא נחשוב
אמרו לנו שאנחנו יכולים לעזר ביור ב', אז איך יור ב' יכול לעזור לי להגיע להיגב של הקבל? הרי היגב זה כמו סוג של התנגדות, אז אם אני רוצה למצוא התנגדות, אני יכול למצוא את היחס בין המתח לבין הזרם. ואת הזרם הרי יש לנו, כי הזרם הכולל של המעגל הוא הזרם על כל אחד מהרכיבים, ומה שנשאר לנו לעשות זה בעצם למצוא את המתח על הקבל. אבל שימו לב שהמתח במשקף תנודות זה לא המתח היעיל, אני ממש רואה את הנקודה של המקסימום. או יותר נכון, אם אני יודע שפיק טו פיק זה 22.63, מה שאומר שהוולט פיק שלי, הוולט של המקסימום הוא 11.315. בואו נרשום את זה כדי שלא נתבלבל. אנחנו יודעים שמתח הקבל המקסימלי זה בעצם נובע מהמתח של הקבל פיק טו פיק לחלק ל-2. כלומר 11 נקודה, רק שנייה בואו נסדר את זה, כלומר על הקבל יש מתח מקסימלי של 11.315 וולט. אוקיי, אז מה שנשאר לנו לעשות, לחשב את המתח האפקטיבי שלו. כי הרי את הזרם על הקבל אנחנו יודעים בצורה אפקטיבית, לכן אני רוצה שהיחס יהיה באותה מידה. אז אנחנו יודעים שהיחס בין המקסימום לאפקטיבי הוא בעצם שורש 2. אם אני לוקח את 11.315 ומחלק אותו בשורש 2, אנחנו מקבלים את המתח האפקטיבי על הקבל. כלומר קיבלנו 8 וולט. עכשיו שאנחנו יודעים מתח אפקטיבי על הקבל ואת הזרם האפקטיבי על הקבל, אנחנו יכולים למצוא את היגב הקבל, שזה כמו יחס של V חלקי I, כמו התנגדות, כלומר המתח האפקטיבי שלו לחלק לזרם האפקטיבי שלו, כלומר יש לו 8 וולט, הזרם שמצאנו במעגל הוא 5 מילי, ולכן היגב הקבל יהיה 1.6 קילו אום. רק שנייה, אני אסדר את זה. את היחידות, סליחה, ניקח את וקילו אום. אוקיי, אבל הם שאלו אותנו בכלל מהו הקיבול של הקבל. אז עכשיו אנחנו חוזרים ל... בואו נעשה את זה פה בצד. אנחנו יודעים שגב הקבל זה 1 חלקי 2 פאי FC, אז אחרי שינוי נושא נוסחה אנחנו נקבל ש-C שווה ל-1 חלקי 2 פאי, רק שנייה אני אסדר את זה כדי שיהיה לנו מקום כמו שצריך, 2 פאי כפול XC כפול C, ואחרי שאנחנו מציבים את כל הנתונים אנחנו מקבלים קבל של 2.48 מיקרו פרד. הרי אתם זוכרים שהיחידות קיבול של הקבל זה בפרד. מעולה, אז מצאנו מה שביקשו בסעיף ג'. נגיע לסעיף האחרון, חשב את המתח היעיל של מקור המתח. אוקיי, אז עכשיו יש לי מתח על הקבל, יש לי מתח על הנגד, ואני מנסה להגיע למתח על מקור המתח. אז לא כמו שלמדתם במעגלי זרם ישר, שאנחנו עושים פשוט את סכום כל המתחים ומקבלים את המתח המקור, אלא במעגלי זרם חילופין אנחנו משתמשים במשולש שלמדתם, משולש הכבוד, משולש המתחים, משולש ההספקים אולי גם שהכרתם. כלומר אנחנו צריכים לעזר פה במשפט פיתגורס. בואו נרשום איך זה עובד. אנחנו נמחק את זה כדי שיהיה לנו מקום. אז בסעיף האחרון, אנחנו יודעים שהעקבה הכוללת, סליחה, לא העקבה הכוללת, אנחנו מנסים לחשב את המתח הכולל, אז יהיה המתח על הנגד בריבוע ועוד המתח על הקבל בריבוע, וסך הכל בתוך שורש משפט פיתגורס, אתם מכירים את זה, ולכן המתח יהיה, המתח על הנגד מצאנו שהוא 6, אז 6 בריבוע, המתח על הקבל מצאנו שהוא 8 בריבוע ובתוך שורש, כלומר המתח של מקור המתח הוא יהיה 10 וולט. כמובן אם לקחתי את מתח הקבל ואת מתח הנגד כמתח יעיל, אז גם פה קיבלנו את המתח היעיל של מקור המתח, שזה בדיוק מה שביקשו. אז בואו נתקדם לתרגיל הבא. בתרגיל הזה יש לנו עוד מעגל של RC. הפעם אני מקבל פה במשקף התנודות שתי תמונות, במקביל כמובן. אני מקבל בערוץ 1, בואו נראה מה חיברו למשקף התנודות בערוץ 1, בהדק הפלוס שלו אני מתחבר למקור המתח, בהדק המינוס שלו אני מתחבר לאדמה, כלומר אני מקבל
סך הכל על כל המעגל את מקור המתח. בערוץ אחד, אם אני מסתכל על הגרף, הגרף הגדול הזה מתאר לי את המתח של מקור המתח. בסדר? אני תכף מבחק את זה כדי שזה לא יבלבל אתכם, אני רק רציתי שתבדילו בין, על מה אני מדבר. אוקיי, אז בואו נסתכל מה קורה בערוץ השני. בערוץ השני חיברו להדק הפלוס של משקף התנודות את החלק העליון של הנגד, ובצד השני את החלק התחתון, כלומר אני מנסה לראות את התנודות שנמצאות על הנגד, שזה בעצם החלק השני. בואו נסדר את זה. בסדר, הנה צ'אנל 2, ערוץ 2, ויש לנו את הערוץ הראשון שזה מתאר את אות הכניסה. אוקיי, גם פה קיבלנו את הערך של time div, כלומר כמה שווה כל משבצת בציר הזמן, בציר האופקי, וכאן גם יש לנו את vol div, כלומר כמה שווה כל משבצת בציר האנכי, בציר המתח. אנחנו נוריד רגע את הדברים האלה כדי שנוכל לזהות יותר טוב את התמונה. סעיף ראשון, העזר באיור ב' ורשום את התנופה המרבית, שימו לב המרבית, של מתח המקור U-Max, כלומר מה שנכנס בכניסה. אז כמובן שהסקופ, אם אני מגיע לנקודה העליונה שלו, זה בעצם המתח המרבי של אות הכניסה, כלומר אני מסתכל על האות הגבוה ביותר, אז אני מחפש את הנקודה הזאת. אוקיי, אנחנו בעצם מחפשים את הנקודה הזאת. איך אנחנו נגיע אליה? אנחנו יודעים שהוולט דיף שלנו הוא 5 וולט, כלומר כל משבצת לאורך הציר האנכי שווה 5 וולט, לכן אם האות מגיע לשתי משבצות, אז המתח המקסימלי שם הוא 10 וולט. בואו נרשום את זה בסעיף א', 10 וולט. זה המתח כמובן המקסימלי. החלק השני של סעיף א' שואל מהו זמן המחזור של מתח המקור. בואו ניגש לפה זמן מחזור, אז שוב אנחנו צריכים עכשיו להסתכל על ציר הזמן, ואם אני לוקח מחזור אחד של מקור המתח, אז אנחנו רואים שהוא תופס שתי משבצות. אם הוא תופס שתי משבצות, וכל משבצת שווה לאורך הזמן 0.1 מיליסקנד, הרי שקיבלנו 0.2 מיליסקנד. זה יהיה זמן המחזור. אוקיי, התנופה המרבית על המתח של הנגד. אז באותו אופן, אם אנחנו ראינו על הגל הגבוה ביותר, שזה מתח הכניסה, עשינו חישוב של כמות המשבצות כפול הערך של כל משבצת, בואו נעשה את זה אותו דבר על הנגד, הרי הנגד זה האות הנמוך יותר. אנחנו רואים שהוא תופס רק משבצת אחת, ולכן אנחנו יכולים להגיד שיש פה 5 וולט. בואו נרשום את זה. אז על הנגד יש 5 וולט. סעיף ב' חשב את הערך היעיל של עוצמת האות U אפקטיבי ואת התדר של מתח המקור. אז כמובן אם אני יודע שיש לי U max על המקור 10 וולט, בואו נרשום את זה פה, אנחנו בסעיף ב', אז ה-U האפקטיבי של מתח המקור זה היחס בין המקסימלי לחלק לשורש 2, כלומר 10 שמצאנו לחלק לשורש 2, אז על המקור יש לנו 7.07 וולט מתח אפקטיבי. ניגש לחלק הבא, חשב את הערך היעיל של הזרם במעגל. אז אם אנחנו יודעים את הערך היעיל, סליחה, אני חושב ששאלו אותנו עוד משהו וגם את התדר. אז אנחנו מצאנו בסעיף א' 2 את זמן המחזור T, 0.2 מיליסקנד, אז אנחנו יכולים לחשב את תדירות המקור כ-1 חלקי T, 1 חלקי 0.2 מילי, כלומר קיבלנו פה תדר של 5 קילו הרץ. אז הנה סיימנו עכשיו את סעיף ב'. אוקיי, אנחנו עכשיו רוצים למצוא את הזרם היעיל I של המעגל. בואו נראה מה אנחנו יודעים על המעגל. יש לנו נגד של 1 קילו אום, ואנחנו יודעים גם את המתח המקסימלי על הנגד, ואנחנו רוצים את הזרם היעיל. אז אולי שווה קודם כל למצוא את המתח היעיל של הנגד, כלומר המתח על R האפקטיבי יהיה המתח על הנגד המקסימלי, ברשותכם אני אסדר את זה.
לחלק לשורש 2, אז אנחנו מקבלים 5 לחלק לשורש 2, אז זה המתח האפקטיבי על הנגד. אז אם אני רוצה למצוא את הזרם עליו, הרי שהזרם הוא היחס בין המתח להתנגדות, אז אם אני לוקח את המתח האפקטיבי, אני מקבל את הזרם האפקטיבי. סך הכל קיבלנו 5 לחלק לשורש 2, לחלק לנגד של 1 קילו, והזרם יהיה 3.53 מילי אמפר. אז זה לגבי החלק הזה. בסעיף האחרון, הם רוצים שנחשב את העקבה של המעגל. אז בואו נראה אם יש לנו מספיק נתונים. הרי העקבה של המעגל זה באותו יחס כמו שעשינו בתרגיל הקודם, שהנגד המתח של החלק הממשי R בריבוע, ועוד החלק המדומה בריבוע, שורש. אז אותו דבר אנחנו עושים פה גם בהתנגדויות. כלומר, אני יכול לעשות R בריבוע ועוד XE בריבוע בתוך שורש, ואני אקבל את ההיגב הכולל. אבל האם אנחנו עכשיו רוצים להתעסק בחישוב ההיגב של הקבל, או שיש לנו פה משהו שהוא הרבה יותר פשוט? הרי אם אני יודע את המתח הכולל, ואני יודע את הזרם הכולל, אז מן הסתם שאנחנו יכולים למצוא את העקבה הכוללת ממש לפי חוק אום, אז אנחנו יכולים לחשב את זה די בקלות. אוקיי, אז בסעיף ד' אנחנו רוצים לחשב את העקבה הכוללת, אז אנחנו צריכים את המתח הכולל האפקטיבי לחלק לזרם האפקטיבי. המתח הכולל האפקטיבי כבר אמרנו שהוא 7.07, שזה היה 10 וולט לחלק לשורש 2, ופה מצאנו 3.53 מילי, שזה היה הזרם היעיל במעגל, בכל המעגל, כלומר העקבה הכוללת של המעגל היא 2 קילו אום. אוקיי, אז זה היה שני תרגילים בעצם של מעגל RC טורי. ראינו שאנחנו יודעים למצוא את העקבה של המעגל הכוללת, גם בעזרת יחס בין המתח לזרם, וכמובן גם בעזרת משפט פיתגורס, אם אנחנו יודעים גם את ההתנגדות וגם את ההיגב של הקבל. ראינו את הקשר בין החלק המקסימלי ליעיל, שהוא בעצם היחס של שורש 2. אז זה לגבי החלק הזה של השיעור. אחרי ההפסקה אנחנו נראה מעגלי RL. סבבה?
אז שלום לכולם, תודה שחזרתם. אנחנו בעצם ממשיכים מהנקודה שבה הפסקנו בחלק הראשון. סיימנו לפתור שני תרגילים בנושא של RC טורי, ואנחנו בעצם מתקדמים לתרגיל של RL, מעגל שמכיל נגד וסליל. בואו נראה מה מחכה לנו בתרגיל הזה. יש לנו פה שני מכשירים, אחד מחולל אותות, בעצם איזשהו מקור מתח, חילופין, ויש לנו פה משקף תנודות. בואו נסתכל, כרגע השתמשו דרך אגב רק בערוץ אחד שלו, רק בערוץ A, והוא מציג את מה הוא מחובר לאן, ממש למחולל האותות. כלומר, אני רוצה לראות במחולל הזה, במשקף תנודות, את אותו אות שמתקבל במעגל סך הכל. יש לנו פה נגד שערכו 100 אום, ויש לנו פה אל שההשראות שלו, סליל שההשראות שלו, 100 מילי הנרי. אוקיי, אז שוב קיבלנו כמו בתרגילים הקודמים ממש את התמונה שמתקבלת מאות המקור, שאנחנו יכולים ללמוד עליה גם את הזמן המחזור וגם את המתח המקסימלי. כמובן שמה שעוזר לנו זה אותם ערכים של time div ו-vol div. אז בואו נעשה חישוב מאוד פשוט. אם אנחנו רואים שהאות הולך לנקודת מקסימום של שתי משבצות וכל משבצת היא 5 וולט, אז מן הסתם שיש לנו פה סך הכל 10 וולט, ממש כמו בתרגיל הקודם. בואו נסמן את זה. יש לנו פה 10 וולט. ואם אני לוקח מחזור אחד של האות, הנה, מחזור אחד, אני רואה שהוא תופס שתי משבצות, ואני רואה שכל משבצת היא 10 מילי סקנד. אז סך הכל אני יודע שהגעתי לפה ל-20. בסדר? כמובן שאפשר להגיד שזה ביחידות של מילי, ואז אנחנו מדברים על 20 מילי-סקנד. אז בואו נרשום את זה בצורה מסודרת. בסעיף א' הם מבקשים איתנו את תנופת האות המרבית, את Vmax ואת זמן המחזור. אז סעיף א', Vmax תופס שתי משבצות שערך כל אחת היא 5 וולט. זאת אומרת הגענו למתח של 10 וולט מקסימום. שואלים אותנו מה זמן המחזור. אני יודע שיש לי שתי משבצות על המחזור כולו. כל משבצת עורכת 10 מילי סקנד. סך הכל קיבלנו זמן מחזור של 20 מילי סקנד. סעיף פשוט, רק לקרוא את משקף התנודות ולהוציא ממנו את הנתונים. אוקיי, סעיף ב', חשב את עוצמת האות היעילה של מתח המקור וגם את התדר. אז כמובן שאם יש לנו את המתח המקסימלי, אפשר בקלות להוציא ממנו את המתח האפקטיבי ביחס של שורש 2. אז ה-V האפקטיבי מתקבל כיחס בין ה-V המקסימלי לשורש 2, כלומר 10 לשורש 2, ממש כמו בתרגיל הקודם. אז קיבלנו 7.07 וולט. אוקיי, שאלו אותנו גם מה התדירות של המעגל, ואנחנו כבר יודעים שהתדירות זה היחס 1 לחלק לזמן המחזור, כלומר במקרה שלנו 1 לחלק ל-20 מילי סקנד, קיבלנו תדירות של 50 הרץ. נחזור לסעיף הבא, חשב את ההיגב של הסליל L. אוקיי, אז בואו נזכר, יש לנו פה את המעגל, אני רוצה את ההיגב של הסליל. מה אני צריך כדי למצוא את ההיגב של הסליל? מה אתם אומרים? אז אנחנו יכולים לדעת האם הוא תלוי בתדר המקור? כמובן, כמו שההיגב של הקבל תלוי בתדר המקור, אותו דבר גם ההיגב של הסליל. אז יש לנו פה, היגב הסליל הוא שווה לשני פאי F כפול ההשראות L. אני מזכיר לכם שהקבל זה 1 חלקי 2 פאי FL, ויש כאלה שזוכרים את זה כאומגה. בסדר? אז תלוי אם אנחנו מקבלים תדר בהרצים או תדירות זוויתית ברדיאנים לשנייה. אז סך הכל יש לנו פה 2 פאי כפול התדירות 50 כפול ההשראות. בואו נחזור למעגל ונראה מה נתנו לנו. ההשראות שהיא 100 מילי. סך הכל קיבלנו היגב של קבל, סליחה, היגב של הסליל, שהוא יוצא לנו 31.41, וזה ביחידות של אום, כמובן היגב ביחידות של אום. נחזור לסעיף הבא, חשב את העקבה של המעגל. אז העקבה של המעגל, אמרנו שזה או היחס בין המתח הכולל לזרם הכולל, שכרגע הזרם אין לנו, או שאנחנו יכולים לעשות את משפט פיתגורס, אם אני יודע גם את ההתנגדות וגם את העקבה. אז האם יש לנו גם וגם? בואו נחזור לזה. כן, יש לנו התנגדות R שהיא 100 אום, יש לנו את ההיגב של הסליל שהרגע חישבנו אותו. אז בואו פשוט נחשב את זה. סעיף האחרון, העקבה הכוללת,
ממש כמו משפט פיתגורס, יש לי את R בריבוע ועוד XL בריבוע בתוך שורש, אז יש לנו 100 בריבוע, 31.41 בריבוע בתוך שורש, סך הכל קיבלנו עקבה כוללת של המעגל, 104.81 אום. מעולה. אז אנחנו באמת סיימנו את התרגיל הזה יחסית מהיר, תרגיל די פשוט, אנחנו אפילו נספיק עוד תרגיל. אוקיי, יש לנו פה עוד מעגל RL טורי, הפעם אנחנו מקבלים פה כמה מכשירי מדידה, ועוד יש לנו בעצם שני מכשירים שהם מציגים לנו את הערך האפקטיבי, שזה האמפרמטר מד זרם והוולטמטר מד המתח, ויש לנו פה משקף תנודות, כמו קודם, שהוא מציג לי ממש את הערך הרגעי של מקור המתח, את המתח שלו. טוב, אז בואו נראה מה קיבלנו פה. יש לנו 2 אמפר במד הזרם, ויש לנו פה 10 וולט במד המתח. אז בואו ננסה רגע לראות הזרם של איזה רכיב זה, המתח של איזה רכיב זה. אז מד הזרם מחובר בטור. אנחנו במעגל טורי, אנחנו יודעים שאם אנחנו רואים 2 אמפר באיזושהי נקודה על המעגל טורי, אז בכל המעגל יש לנו 2 אמפר. זאת אומרת שזה ה-I הכולל, זה ה-I של הנגד, זה ה-I של הסליל, אנחנו קיבלנו את כל הנתונים. בואו נסתכל מה קורה עם המד מתח הזה, 10 וולט. הוא מחובר בקצה אחד לפה, ובקצה השני לפה. אז אפשר להגיד שהוא מראה לי את המתח על שני הרכיבים ביחד. אותו אופן אני יכול להסתכל הפוך. אני יכול להגיד שבצד אחד הוא מחובר לפה, ובצד שני הוא מחובר לפה. כלומר הוא מראה לי את מקור המתח. הרי הם מחוברים במקביל. ולכן אנחנו יכולים לדעת שהעוצמה האפקטיבית של מקור המתח היא 10 וולט. לא לשכוח, מד זרם ומד מתח מראים לנו עוצמה אפקטיבית, ואילו משקף תנודות מראה לנו את הערך הרגעי בכל זמן נתון. בואו נראה מה שואלים אותנו. אולי אנחנו פה נשלים את הנתון, קיבלנו גם שהנגד הוא 3 אום, כנראה שאנחנו נצטרך להיעזר בנתון הזה בשאר הסעיפים. בואו נמשיך. א', חשבת עקבת המעגל. שוב, נזכר, עקבת המעגל, או שאנחנו עושים את משפט פיתגורס על הנגד והסליל, אם אנחנו יודעים גם התנגדות וגם עקבה של סליל, או שאנחנו מוצאים את זה לפי היחס של המתח המקסימלי לזרם המקסימלי, או מתח אפקטיבי כולל, לחלק לזרם אפקטיבי כולל. בוא נראה אם יש לנו את שניהם. כן, יש לנו את שניהם. הרי 10 וולט זה הכולל אפקטיבי, 2 אמפר זה הכולל האפקטיבי, אז אנחנו נחשב את זה ממש לפי היחס הזה. סעיף א', העקבה הכוללת, זה יהיה היחס בין המתח הכולל לזרם כולל, כלומר 10 וולט לחלק ל-2 אמפר, קיבלנו 5 אום. הנה העקבה הכוללת של המעגל. סעיף ב', חשב את הגב הסליל. אוקיי, אז הגב הסליל, אני צריך בעצם תדר, כי הרי אמרנו שזה 2πfl, אבל אין לי פה תדר, או שיש לנו תדר, סליחה, יש לנו פה 50 הרץ, אז האם אנחנו מחשבים את זה לפי התדר? אם אנחנו רוצים לחשב לפי התדר, אל תשכחו שיש לנו עוד תלות גם בהשראות של הסליל. בואו נסתכל על הסליל, לא קיבלנו את ההשראות שלו, אז כנראה שאני לא יכול לחשב את הגב הסליל לפי 2πfl, אלא אני צריך לחשוב על דרך אחרת. אם אנחנו יודעים את העקבה הכוללת של המעגל, ואני יודע את ההתנגדות של הנגד, אז הפעם אני יכול להשתמש באותו משפט פיתגורס, רק שאנחנו קצת נשנה לו את הסדר של הנוסחה, ואנחנו נוכל לבודד משם את ההיגב של הסליל. אז בואו נרשום את זה. אנחנו יודעים שהעקבה הכוללת שווה להתנגדות של R בריבוע, ועוד ההיגב של הסליל בריבוע בתוך שורש. אני מנסה עכשיו לחלץ מפה את ההיגב של הסליל. אז כמובן שמבחינה מתמטית אני יכול להפעיל חזקה על שני הצדדים. אנחנו מקבלים פה z בריבוע, השורש מתבטל, אנחנו מקבלים r בריבוע ועוד xl בריבוע, ואם אנחנו מסדרים את זה, אנחנו מקבלים z בריבוע מינוס r בריבוע בתוך שורש. הקווה כוללת מצאנו כבר 5 בריבוע, ההתנגדות של הנגד נתונה לנו בתרגיל 3 בריבוע, אז 25 פחות 9 בתוך שורש מקבלים 4 אום. הנה ההיגב של הסליל. סעיף הבא, חשבת השראות הסליל. הנה עכשיו אנחנו צריכים לחזור לאותה תלות שדיברנו עליה לפני רגע. יש לי את ההיגב של הסליל, יש לי את התדירות של המעגל, אז אני עכשיו יכול למצוא את השראות הסליל. בואו נסדר את זה. אוקיי, אז בסעיף ג' אנחנו יודעים ש-XL שווה 2πfl,
אני מנסה לבודד עכשיו את L, שזה ההשראות של הסליל, כלומר זה יהיה XL לחלק לשני פאי F, אז L יהיה שווה ל-4 אום שמצאנו, 2 פאי כפול, בואו נסתכל בתרגיל, קיבלנו תדירות המעגל 50 הרץ, תדירות מקור המתח, סך הכל קיבלנו ש-L נותן לנו ערך של 12.73 מילי, וכמובן ביחידות של הנרי. סעיף אחרון שנשאר לנו הוא פה ממש מולנו, סרטט בקנה מידה את צורת מתח האות המתקבל בערוץ 1, עוד מעט נחזור לשאלה ונראה מה זה ערוץ 1 של המשקף, וציין ערכים לבורר, לפי שיקול דעתך. בוא נראה אם אני יכול לבחור מה שאני רוצה. אז ערוץ 1, בואו נסתכל, אנחנו מחוברים למקור המתח, אז אני מנסה לראות איך נראה הצורה של מקור המתח. אנחנו יודעים שמקור המתח הוא 10 וולט, אבל 10 וולט אפקטיבי, והמשקף תנודות נותן לנו את הערך המקסימלי. אז קודם כל אנחנו נעשה חישוב קטן, ואנחנו נראה שהמתח המקסימלי זה בעצם האפקטיבי. בואו נסדר את זה רגע במקום אחר שיהיה לנו מקום. אני ברשותכם מוחק את זה כי סיימנו לחשב את זה. אז המתח המקסימלי של מקור המתח יהיה המתח האפקטיבי כפול שורש 2. זאת אומרת Vmax יהיה שווה ל-10 כפול שורש 2, ושם קיבלנו מתח של 14.14 וולט. אוקיי, אז האות צריך להגיע למקסימום של 14.14 וולט ולרדת למינוס 14.14 וולט. בואו נסתכל רגע על ציר הזמן, הרי אנחנו צריכים להתייחס במשקף התנודות גם למקסימום מינימום של המתח וגם איך הוא מתפרס בסקופ לאורך הזמן. אנחנו יודעים שהתדר של המעגל הוא 50 הרץ, הנה קיבלנו את זה כנתון. אז אם אני מנסה להפוך את זה לזמן, אנחנו יודעים שזמן המחזור הוא 1 חלקי F, כלומר 1 חלקי 50, קיבלנו פה 20 מילי סקנד. אז איך אני הולך לפרוס את זמן המחזור 20 מילי סקנד על פני כל הסקופ? האם אני מצייר מחזור אחד, האם אני מצייר שני מחזורים, ארבעה מחזורים, 1,000 מחזורים? אז כמובן שאנחנו קיבלנו פה אפשרות לעשות לפי שיקול דעתך. אם אני מחליט, אני כרגע לא מתייחס לעוצמה, אני רק מצייר את זה ביחס לזמן, אם אני מחליט לעשות מחזור אחד, אז אני יודע שכל המחזור הזה אורך 20 מילי סקנד, ויש לנו סך הכל משבצות של כמה? 10 משבצות לאורך הזמן. אז אם זמן המחזור הוא 20, אז time dv סך הכל 20 מילי שפרסתי על כל הסקופ לחלק ל-10 משבצות, קיבלנו 2 מילי סקנד. אז ככה חישבתי את time dv, כי אני החלטתי שאני רוצה לצייר רק מחזור אחד. אם הייתי מצייר יותר, אז כמובן שהחישוב היה אחרת. בואו נמחק את זה רגע. עכשיו אני מנסה לחשוב איך אני מתכנן את וולט דיב. הרי אותו דבר אני יכול לצייר איזשהו אות ולקבוע את הוולט דיב, או לעשות הפוך. בוא נקבע קודם כל את וולט דיב ואז נצייר את האות. אז נניח שהחלטתי שוולט דיב, אני קובע אותו לערך של 5 וולט. אז אם כל משבצת בציר האנכי שווה 5 וולט ואני מנסה להגיע ל-14.14, הרי שזה לא יצא בדיוק על משבצת. זה יצא בערך, בוא נגיד בנקודה הזאת, בוא נעשה רגע את, זה בערך יהיה בנקודה הזאת. לאחר מכן, אם אני רוצה להגיע למינוס 14.14, זה יהיה בערך בנקודה הזאת. לכן, הנה אני מצייר מחזור אחד, הגענו פה למקסימום של 14.14, ולמינימום של מינוס 14.14. בסדר, כמובן שאפשר לדייק כמה שניתן, אנחנו, קשה לנו מאוד לצייר על סקופ במחברת, אבל בסקופ אמיתי אנחנו ממש יכולים להזיז את הסמן ולראות בדיוק לאיזה נקודה הגענו. אז זה לגבי התרגיל הזה. מה שנשאר לנו בעצם זה לשלב את הכל ביחד, לראות מה זה מעגל RLC טורי שמכיל את כל הרכיבים. אז בואו נסתכל על התרגיל הזה. נתון מעגל RLC טורי המחובר למקור מתח חילופין, מד הזרם, שוב יש לנו מד זרם שמראה לנו תוצאה של חצי אמפר, ומד מתח, אבל שימו לב, מד המתח הוא רק על הקבל, הוא מחובר אליו במקביל, והוא מראה לנו תוצאה של 20 וולט. מקור המתח, אין לנו נתונים עליו כל כך,
בואו נראה אם אנחנו יכולים להתקדם מפה. סעיף א', חשבו את הגבע קבל. בואו נראה אם יש לנו נתונים על הקבל מספיק, יש לי את הקיבול שלו, יש לי את המתח עליו, אבל אל תשכחו שאומנם אנחנו קיבלנו זרם שככה נראה שהמד נמצא למעלה ואנחנו לא מבינים למי הוא שייך, אבל זה מעגל טורי. הזרם הזה רלוונטי לכל רכיבי המעגל, לכן אני יודע שהזרם של הקבל הוא חצי אמפר. אז בואו נזכר. הגב של קבל אפשר לעשות לפי יחס של חוק אום, זה יהיה המתח עליו לחלק לזרם עליו, ואמרו לנו שהמתח שלו הוא 20 וולט והזרם הזורם במעגל הוא חצי אמפר. לא לשכוח שמדובר פה באפקטיבי, בערכים אפקטיביים. סך הכל קיבלנו 40 אום. סיימנו את סעיף א'. בסעיף ב' קיבעו את התדירות וזמן המחזור של המעגל. איך אנחנו עכשיו יכולים להגיע לזה? אין לנו כל כך נתונים על מקור המתח, אבל אל תשכחו שההיגב יש לו איזושהי תלות בתדר של המעגל. אז על הקבל יש לנו המון המון נתונים עכשיו, יש לי גם את המתח שלו, גם את הזרם שלו, גם את הקיבול שלו. אז בואו נראה אם לפי הנוסחה של ההיגב אנחנו יכולים לחלץ את התדירות. בסעיף ב', הגב הקבל יהיה 1 לחלק ל-2 פאי F של C. אני מנסה למצוא את F, בואו נראה אם יש לנו מספיק נתונים. 1 לחלק ל-2 פאי כפול XC כפול C. האם כל הנתונים האלה קיימים? אז בוודאי שכן. בואו נציב. 1 חלקי 2 פאי כפול ההגב שהרגע מצאנו 40 כפול הקיבול של הקבל, נחזור לשאלה, 10 מיקרו. סך הכל התדר של המעגל הוא יהיה 397.88 ביחידות של הרץ, כמובן תדירות. אוקיי, זמן המחזור מאוד פשוט, אתם מכירים את זה, אם אני יודע את התדר אני יכול למצוא את זמן המחזור, לכן T יהיה שווה 1 חלקי F, ואחרי חישוב נקבל זמן מחזור של 2.51 מילי סקנד. אתם יכולים להציב במחשבון ולראות שזה יוצא ממש ככה. סעיף ג' חשבו את הגב של הסליל. האם אני יודע עליו מספיק נתונים? בואו נראה, יש לי את ההשראות שלו, אבל עכשיו יש לנו גם את התדירות. כלומר, אני יכול להשתמש ממש מיידית בנוסחה של ההגב שלו בסעיף ג'. כמו שעשינו בפעם שעברה, ההגב של הסליל, 2 פאי FL, אנחנו יודעים ממש את הכל. אז יהיה 2 כפול פאי כפול 397.88, סליחה אני אסדר את זה, אוקיי, כפול ההשראות של הסליל שהיא נטולה לנו 40 מילי, אז XL מתקבל כ 100 אום. בואו נסיים בסעיף האחרון, חשבו את ההקבה הכוללת של המעגל. אז ההקבה הכוללת אנחנו יכולים לעשות ממש במשפט פיתגורס כמו קודם, רק שעכשיו צריך לזכור שיש לנו פה שני הגבים, גם XL וגם XC. אז הפעם הנוסחה היא תהיה כזאת, בסעיף ד'. ההקבה הכוללת זה יהיה ההתנגדות בריבוע ועוד ההפרש בין הגב הסליל להגב הקבל בריבוע, וכל זה יהיה בתוך שורש. אז בואו נראה מה יש לנו. ההתנגדות הייתה נתונה של הנגד 80, ההפרש בין XL ל-XC הוא 100 פחות 40 בריבוע, כל זה יהיה בתוך שורש, לכן ההקבה הכוללת של המעגל מתקבלת כערך של 100 אום. אז צריך לזכור שבמעגל RLC טורי יש לנו בעצם שני הגבים, XL ו-XC, ולכן ההקבה הכוללת תלויה בשניהם. אנחנו יכולים להגיד שה-X הכולל של המעגל זה XL פחות XC, ואז לחשב אותו בנפרד ולהציב בנוסחה כמו שהכרתם קודם, או שאפשר לשלב את זה בנוסחה אחת ביחד, כאשר ההפרש הוא בין XL ל-XC, שזה נותן לנו את ההקבה הכוללת של המעגל. אז אנחנו בעצם סיימנו, אני מקווה מאוד שהיה מובן והכל בסדר. שיהיה לכם המון בהצלחה בבגרות, נתראה בשיעור הבא.